אני הולכת להראות לכם עכשיו רק טישרטים. הבאתי לפה את כל סוגי הטישרטים, להראות לכם סוגים וכו'. אז יש לנו ככה את החולצת הבייסיק הזאת של בורדו, שהיא שרוול קצר, והמפתח שלה הוא V, אוקיי? אני מראה לכם, זו חולצה בייסיק, היא קיימת בשתי מידות, 5 ו-6. זו חולצה שאנחנו עובדים איתה המון זמן, אתם אוהבות אותה, היא רחוקה מהגוף, היא לא נצמדת לבטן, וזה הייחודיות שלה, אוקיי? זאת חולצה בייסיק, ויש את החולצה השנייה של בורדו, שהיא חולצה עם מפתח סירה, לא חייב לרדת מהכתפיים, הוא על הכתפיים, היא קיימת בשלוש מידות, זאת מידה 6, היא קיימת ב-4, 5 ו-6, גם שרוול קצר, היא גם יותר ישרה, וזאת גזרה שאתם מאוד אוהבות כבר המון זמן. אני אראה לכם פה עוד כל מיני טוניקות, כל מיני דגמים. יש את הדוגמה הזאת, זה בדי כותנה. דרך אגב, כל החולצות שאני אראה לכם הם כותנה או מלאה או מעורבת עם קצת לייקרה. אלה חולצות כותנה, ניקי, מגיעות קיימות רק במידה הזאת. הן חולצות מייבוא רק במידה הזאת. הן מתאימות ל-44, 46 עד מידה 48-50. יש את החולצות האלה המאוד צבעוניות, מאוד מאותרות בכל מיני תפסים, ואלה חלק מהתפסים שיש, גם הם משולבות עם מיקי, כל מיני תפסים. יש את החולצות האלה עם התפסים של נעליים, כל מיני אולסטרים וכל מיני צבעים, מפתח וי, חולצות כותנה, גם הן במידה אחידה שמתאימה עד 48-50, קיימות בכל הצבעים האלה, גם בלבן, מי שרוצה לחג, ושחור. יש את החולצות האלו עם ההתפסים האלו, עם עין באמצע, גם הן במידה אחידה וגם הן מכותנה מלאה, מאוד כיפיות בקיץ. כל החולצות האלה עולות 149 שקלים בנות, כל מה שהראיתי לכם גם קודם, כולן 149 שקלים, נוחות, כלילות, קיציות, ממש לעוף איתם בקיץ. זאת חולצה שאני מאוד אוהבת, כמו שכבר שמתם לב, לובשת אותה בכל הצבעים, היא ממש נעימה לגוף, מפתח ושרוול קצר, זאת המידה, אין מידה אחרת, היא מתאימה עד 48-50 אולי, אני חושבת יותר 48, מ-44 עד 48, חולצה ממש ממש נעימה לגוף, וכל הצבעים המהממים האלה. נמשיך, גם הצבע הזה, סתם דוגמה, הבאתי להראות לכם מכנסיים לבנים, איזה יופי, חגיגי, כמה זה חגיגי ונקי בעיניים. נמשיך הלאה, יש כמה דגמים נוספים. יש את הדגם הזה שמתאים למידות עד 46. יש להם שניץ כאן במפתח, מפתח וי עם שניץ, הן לא ארוכות, הן קצרות, מי שהולכת עם סאקי זה מאוד מתאים, או מי שלא הולכת עם חולצות ארוכות, הן גם שרוול ארוך אבל דק, והן ממש כיפיות, חולצות כותנה. יש את החולצות האלה, הן מתאימות מפתח וי, מפתח וי חלקות, ללא הדפסה. ביקשתם לראות גם ללא הדפסה, אז הנה, ללא הדפסה יש כל הצבעים המהממים האלה, שרוול ארוך אבל דק, כל החולצות האלה דקות, כולן מכותנה, כולן במידה אחידה,
מתאימות עד 48-50, זאת אומרת מ-44 עד 48-50. יש את הדגם הזה, שהוא יותר קצר קצת מקדימה, טיפה יותר ארוך מאחורה, והגזרה שלו רחבה. זאת גזרה רחבה, מי שאוהבת שזה לא נצמד, אז זה בהחלט מתאים למידות 44 עד מידות 48. יש את החולצה הזאת שאני לובשת, מה שאני לובשת כרגע עם טיק-טקים. יש אותה בעוד כמה צבעים, גם היא עם שרוול ארוך ודק. יש כאן חולצות, כל החולצות האלה הן קיימות במידות, כמו שאתם יודעות, ממידה 5 עד מידה 8, מה שאומר שזה מתאים למידות 44-6 עד 58-60. אוקיי? המידה הגדולה מתאימה ל-58-60. יש חולצות בשלל דגמים, עוד יגיעו המון. אני בינתיים אראה לכם את מה שיש בהדפסות, ויש גם חלקות אם אתם אוהבות, בצבעים שונים ומגוונים, יש עוד הרבה, ויש עוד המון בדרך. אם אהבתם כאן משהו, צלמו מסך בנות ותשלחו, ונשמח לשלוח אליכם. ביי.